אלמין עטור, יושב ראש תנועת למען העתיד, שלום לך אדוני. שלום לך ולכל מבקרי אתר פורטל הכרמל. הבחירות קרובות, אז מה אתה אומר? ניתקו לנו את המים, יש לנו בעיות אחרות? לצערי, במקום להביא בשורות טובות לתושבי דלית אל-כרמל, אנחנו כל הזמן מתעסקים, ניתקו את המים, יש משכורות, אין משכורות, אי חשמל, הכבישים על הפנים. אני לא יודע איך יצליחו לפתוח את שנת הלימודים. אני לא יודע אם יצליחו להביא בכלל אישור על בטיחות לפתיחת שנת הלימודים. אני לפעמים תוהה וחושב שאנחנו אולי נמצאים באיזה מקום נידח בעולם, באיזה ג'ונגל. אני לא יודע, אני לפעמים חושב שאני לא חי במדינת ישראל. מדינה נאורה, מתקדמת, מדינה שחושבת ואכפת לה מתושביה. אנחנו בדלית אל-כרמל. אני גם בטוח שזה גם אותו דבר בעוספיה. אנחנו כאילו נמצאים בתוך במדינה שהיא לא מדינתנו. והבחירים במועצה מתנהגים כאילו אין דין ואין דיין. אני לא חס וחלילה שהוא לא בא להטיח אשמות על אף אחד, אבל ריבונו של עולם, קיבלו סכום של 3.2 מיליון שקל. היו אמורים מתוך זה להעביר לו משכורות, להעביר לחברת חשמל ולהעביר לו מקורות. אתמול נדהמנו לראות שעוד פעם יש ניתוק מים, עוד פעם מקורות אומרת שלא העבירו כסף. זה דבר שזועק לשמיים. ודורש מאותם בכירים שהם היום אנחנו נמצאים בידיים של הבכירים, אין פוליטיקאים. דיברת עם מישהו מהם? אני אתמול פניתי לנשיב משרדים, שאלתי לו. הוא אישר שהוא העביר מיליון שקל למקורות. אבל הוא אומר שלמקורות אנחנו חייבים עוד חודש של עוד מיליון שקל בשוטף. הוא אומר אנחנו עברנו להם מהחוב הישן מיליון שקל, אבל בשוטף הם רוצים 960 אלף, שאין לנו את הכסף. אז אני שואל, עוד פעם, איפה חברת הגבייה? חברת הגבייה שהביאו אותה, לקחה אחוזים גבוהים על העמלה ועל הגבייה, שהם אמורים לעשות את העבודה שלהם נאמנה. הם לא יכולים לבוא היום ולהגיד, אנחנו לא מציעים לגבות. אז אם אתה לא מציע לגבות, אז מה זה חברת הגבייה? מביאים חברת הגבייה איפה שלא מצליחים לגבות כסף. אם לא יכול חברת הגבייה אחר כך תבוא תגיד, אנחנו לא מצליחים לגבות כסף. אז תשימו את המפתחות ותלכו הביתה. בואו ניתן לכמה פקידים מתוך המועצה, שאני בטוח ביכולות שלהם, שהם יעשו את הגבייה במקומם. שם הפקידים של המועצה, או העובדים של המועצה, הם מקבלים משכורת, עשו או לא עשו. אז למה צריך להוסיף עוד עול ועוד נתח ועוד נטל של עמלות כל כך כבירות, של 7.5%, אם המבקרים לא יודעים, זה 7.5% מכל שקל שנקבע, אם זה בהליכים משפטיים, ואם זה מרצון, ואם זה בהוראת קבע, הם לוקחים 7.5%. בכל הארץ שתבין, לוקחים מקסימום 2.5% מהכסף שנקבע דרך חברת הגבייה, לא מהכסף שמשולם דרך הוראת קבע. אז אם כל הכסף הזה לוקחים, ועוד מה, עושים לך, שולחים לך מכתב אדום, אז אתה משלם עליו 70 ומשהו שקל, לא יודע כמה. שולחים לך עיכול עוד 380, עוד שולחים לך מעקלים עוד 1,300 שקל, והם אומרים שאנחנו לא מצליחים לגבות כסף. אז שיעשו דין וחשבון עם עצמם, לא יכולים להרשות לעצמנו את הביזיון הזה, לא יכולים. כל הזמן אמרו דליה תל כרמל מגיעה לתהום בגלל הפוליטיקאים. טוב, שנה וחצי אנחנו מנוהלים על ידי הפקידים של משרד הפנים ועל ידי בעלי תפקידים הכי בכירים שיש בדליה, על ידי הגזברית ועל ידי המהנדס ועל ידי המזכיר ועל ידי כוח אדם, הם מנהלים אותנו. אז אני אומר, חבר'ה, תתחילו לחשוב שהאינטרס של דליית אל-כרמל הוא בראש מעייניכם. תנו לנו לגמור את מערכת הבחירות בשלום, אל תנסו לשים מקלות בגלגלים. האווירה הזאת אומרת שאולי מישהו מנסה לתרבה דברים כדי לפגוע במערכת הבחירות. אני לא אין לי מחשבה אחרת. אם היה לי מסמכים בידיים כמו שהיה לי שהייתי חבר מועצה, הייתי מציף אותם והייתי מדבר, ואני, אתה יודע שאלמי אף פעם לא התרגש ממשהו ולא עשה חשבון למשהו, הוא תמיד דאג שהאמת תגיע לתושב, אם זה בדליה ואם זה בעוספיה, האמת השקופה ביותר. היום, לצערי, אין לי גישה לשם. אני מאמין שהוא אחרי 18 לחודש יהיה בפנים,
נהיה גם קבוצה גדולה, ונוכל להגיע לכל המסמכים ולראות. אלמי, מי מפשל? אני אומר, מי שמפשל, מי שמנהל. אני לא מאשים, אין ארגון בעולם שהפועל הפשוט הוא האשם. בעולם ככה בנוי, מי שמפשל זה המנהל. הנהלת המועצה מוליכה אותנו מכישלון לכישלון. היום הנהלת המועצה לצערי לא נמצאת בידי הפוליטיקאים. הנהלת המועצה היום נמצאת בידי בעלי תפקידים הבכירים שהם אמורים להיות מקצועיים. אז בואו נחשוב מה המקצועיות שלהם. אולי הם גם לא מקצועיים, אולי כל הכישלון שהיה ב-20-30 שנה האחרונות, זה היה תלוי באותם פקידים בכירים, אותם מקצועיים כביכול שמדברים שאנחנו בעלי המקצוע ותנו לנו לעבוד. זה מפריח כל הדברים שאמרו אנשים חכמים, ככה בסוגריים, שאמרו, אנחנו בוא נביא מנהלים מבחוץ, אנחנו לא נוכל לנהל את המועצה שלנו. חבר'ה, תפסיקו לדבר שטויות. מי שיכול לנהל דלת אל-כרמל זה רק תושבי דלת אל-כרמל. זה רק האנשים האכפתיים שאכפתיים מדלת אל-כרמל. זה רק האנשים שרואים אינטרס, דבר אחד ויחיד. האינטרס היחידי הוא ילדי ועתיד דלת אל-כרמל, ולא אנשים מבחוץ. ראינו אדון גבי אופיר, הביאו אותו לכאן, אמרו, הרבה אנשים התחילו לדבר, ופתאום כולם התחילו להטיף לנו מוסר ולשלוח לנו ולראות לנו כמה טעינו בזה שהיה לנו פוליטיקאים. הוא הוכיח שהאיש הזה, אם הוא היה קצת, עם קצת כבוד, היה שם את המפתחות ומתפטר. הוא איש שהוליך אותנו למצב שאנחנו נמצאים בו היום. הוא הוביל אותנו שחמישה חודשים מסכנים העובדים לא מקבלים משכורת. אני לא יודע איך הם חיים מזה שהם לא מקבלים משכורת. נכון. ומה עוד? מקבלים כסף, לפי מה שאני יודע, כדי להעביר אותו לעובדים ולא מקורות. אני שומע שהעובדים קיבלו משכורת חלקי, ומקורות נתקע את המים. עוד פעם. עוד פעם מתחשבנים איתנו. אני לא רוצה להגיד שזה מלמעלה מישהו מנסה לשחק בנו לגו. אני אומר, יש לנו בעלי מקצוע בתוך העירייה, שהיו צריכים בתקופה הזאת להוכיח את עצמם, שהם בעלי הבית, לצערי. הם נכשלו במילוי תפקידם. אתם כתנועה, ותנועה שיש לה סיכוי לשני מנדטים ויותר, אתם היום מנהלים מסע ומתן כדי כבר להכריז עם איזה מתמודד ללכת? תראה, אני אומר, אנשים צריכים לכבד את ההחלטות שלוקחים. אנחנו לקחנו החלטה בהתחלת דרכנו, שאנחנו רשימה עצמאית. רשימה עצמאית שבאה לנהל, לעזור לכל ראש מועצה שיבחר לנהל את המועצה כדי להוביל אותנו לחוף מבטחים. לא ננהל שום מסע ומתן עם אף מועמד לרשות, כי אנחנו רואים שאחרי הבחירות זה יותר חשוב לנו מלפני הבחירות. לא, אבל לך יש ניסיון, אלמי, לך יש ניסיון. בגלל הניסיון שיש לי, אני אומר שכדי שנוכל להצליח וכדי שנוכל למלא את תפקידנו כמו שאנחנו מאמינים, וכמו שאנחנו רואים את החזון, איפה דליה צריכה להגיע, דליה תקרמל, אנחנו צריכים לבוא אחרי הבחירות לראש המועצה הנבחר, להגיד לו, זו האג'נדה שלנו, בוא, תיקח אותה, כדי שנוכל לעזור לך בניהול המועצה. אנחנו הקבוצה היחידה שבאה באינטרס אחד ויחיד, זה דליה תקרמל. שאר הקבוצות דאגו לעצמם, כולם, כל הרשימות, אחד לאחד, דאגו לאינטרס האישי שלהם, כל אחד דאג לתפקידים שלו, אני לא יודע מה זה תפקידים, לא גם לא רוצה, זה מסובך וזה מסורבל, לא רוצה להיכנס לזה. אנחנו אמרנו, נעשה הסכמים רק אחרי שניכנס למועצה. ההסכמים הם רק אינטרס אחד ויחיד.